יש כל כזה גדול, כל כסיר. אם אתם רוצים אחר כך, יש לי מחסן גדול. נדבר קודם. כל הפסלים שלי שם. מאוד רוצים, מישהו יכול... איפה, במחסן? 500 מטר מרובע. חצי דונם. כן, בדיוק דיברנו על זה לפני זה עם יאן, שאיפה שומרים את כל הדברים, זה בטח... טרגדיה. היה הוצאה שם ממני 140 אלף שקל לשנה. ממתי זה מעניין? אני בדיוק מסתכלת איפה שאתה. אוי, שוקולד. תודה. באתי לראות את הפסלים במחתן הזה הגדול, הסתכלתי, אמרתי, אני עשיתי את כל הדברים האלה, וואי, התפעלתי מעצמי שככה עבדתי. אבל לא התפעלתי... אתה יודע, אבל התרגשתי שכל כך הרבה עשיתי, ולא ידעתי שעשיתי כך הרבה, כי אתה לא יודע. אבל זה גם בא לי בקלות יחסית כל ה... לעבוד, לעשות את זה. אני אגיד לכם משהו, אני נולדתי בלי אופציות, אני מרגיש. מה זאת אומרת בלי אופציות? לא להיות כנר או פסנתרן, נולדתי ככה, להיות כמו שאני עושה. גם כשהייתי ילד הייתי מקשט לילדות את המחברות. ואתה מרגיש שמימשת את הפוטנציאל? זאת אומרת, נולדת, מימשת את מה שהיית צריך להיות, זה מה שאתה אומר. כל החיים. עשיתי מה שרציתי בעיקרון. כמובן שאני לא יכול... למה יש הרבה כבשים, תשאלי אותי. את בקריאת, ראית ספר שעשו לי פעם. אני לא יודעת. אריק, תביא להם ספר אחד. אפשר להגיד שאתה אופטימיסט? כן. שיש... באופן כללי שיהיה בסדר. בטח. כן? אבל אני אומר לך, היה לי כוח לעשות... זה אופטימיזם. אבל היו לך הרבה עבודות, כל הנושא של עקדת יצחק, עבודות... לא שמחות בהכרח. אבל החיים שמחים כל כך. הנה, את רואה, הרגשתי שאני רוצה שהרגש יהיה יותר חשוב בפיצול מאשר הצורה. בפסורות האלה, הנה, זה היה תערוכה ב-2003 במוזיאון בגרמניה. זה מה תערוכה במוזיאון, את רואה, צבעתי דברים. אבל... אי אפשר לחיות, לעשות אמנות בלי פוליטיקה במדינה הזאת. אבל זה לא היה פלקט מה שעשיתי. מבינה? אני לא רציתי לעשות אף פעם פסל בשביל המלחמות. למה? לא רציתי לעשות כסף על מלחמות, על הילדים שמתים. מבינה? אז או שאני תרמתי, אני תורם כל הזמן, או שאני... יכולתי להגיד העיגולים בהבימה זה מלחמת יום כיפור, מלחמת ששת הימים, מלחמת השחרור. שלוש מלחמות, שלושה עיגולים, אבל זה שטויות. לא, אבל לא רציתי. כי הרגשתי שאם אתה עושה משהו עם מלחמה, אתה גם עושה גלוריפיינג למלחמה. אתה עשית אבל את עקדת יצחק שזה בדיוק אנטי מלחמה, לא? זה מה שאני אומר. אז... אבל זה לא היה מצבת זיכרון בשביל ההירואיקה. וידעתי שאני טוב, אני אומר לכם דוגרי, אני לא מרגיש, אני לא מתבייש להגיד, ידעתי שאני מוכשר וטוב וכיבדו אותי בכל מקום, היה לי כבר ניסיון קצת. כאומן. וגם אהבו אותי כבן אדם הרבה, אבל מה?
אבל כאומן כיבדו אותי ונתנו לי הרגשה טובה. אתה יודע, הייתי אומן הישראלי הראשון שהציג בדוקומנטה ב-64. הייתי פעמיים בדוקומנטה. אחר כך היה... פעם עשיתי סרט. עשינו סרט על הדברים בטבע. כן, ושאמרתי לאמנון, בוא נעשה... היה אומנות בטבע, או טבע כאומנות. נעשה... נביא את הכבשים, אמרתי לו, או שנצליח או שנברח לאיים הקנריים. שנברח מהעולם הזה, אתה יודע, כי... אם זה לא יצליח, אז זה ככה, סתם יצחקו מאיתנו בכל העולם. זה אבל זה כל כך הצליח, ש... עכשיו עוד אני אגיד לכם משהו, הייתה אומנית אמריקאית, שכחתי את שמה, היא מתה מזמן. עשיתי את הפרויקט ביחד. והיינו ילדים טובים, אחר כך היא נפטרה מסכנה, כי הסרטן חזר לה. אז היה לנו לוח גדול, את שומעת, של בד, ובד מתוח, והיא השווה לבמה, ואני ישבתי שם בערב, וחתכתי עץ. מהבד, אני נסרתי עם מספריים, חתכתי לאט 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 לאט, והיא עשתה את הפרויקט הזה, את הנגנה באותו זמן. ומהעץ הזה יצאו לי הרבה דברים אחר כך, עוד פעם. אבל הנגטיב היה לי צורה. עשית בגרמניה גם אחרי זה, נכון? את השלילים האלה של עצים. כן, במוזיאום של... נמרוק מוזיאום, בדויסבורג. כן. רגע, ב-70... אז כשעשיתי את הלוחות הצהובים באורוגוואי, זה היה בשבילי טבעי, כי כבר היה לי פסל צהוב במוזיאום ישראל. לוח צהוב, שטוח. עכשיו, בעצם אתה חושב, את חושבת על זה, העצים הם כאילו הזכוכית, נכון? הם מחזיקים את החומר. אני רציתי שהחומר יהיה באוויר. אז מה קרה? אז באים הצללים, השמש הולכת ככה, נכון? ויש צל של העצים, אז... על הלוחות הצהובים נוצר צל. והפסל זז כל הזמן, הצל זז. כן, אז היה לי פסל צהוב כמו לוח, ועל זה הצל הולך כמו מסך של קולנוע כמעט. אבל זה לא היה גדול, זה היה 2 מטר, 1.60 מטר או משהו כזה, מרובעים כאלה, רקטנגולר. וככה התחיל הדבר הזה של ה... אבל הציור התחיל הרבה יותר מאוחר. הציור ב-78 אחרי הכבשים. כן. בא להם מאמריקה שאני אעשה הדפסים. כי זה היה סנסציה, הכבשים האלה. יצא ממקרה, תאמינו לי. אמרתי לאמנון ברזל, צבענו כבר עצים, צבעתי אבנים, והייתי צובעים את הכבשים על הגב, בקיבוץ הייתי רועה צאן. אז אם אתה מסמן את הכבשים, צובע אותם, את הזה, ואין סקנדלים של הגנת הטבע, כי יש חומר מיוחד שצובעים את העיקרים, צובעים את הדברים. או שזה לא מזיק לאור הצבע, זה צבע מיוחד. אז כבר הכל היה, עשינו הכל, אז אמרתי לו, בביאנלה של ונציה, ועד פעם חשבתי לאט לאט, צריך להיות, אם עושים תערוכה או משהו, תמיד שיהיה משהו חדש שם ושיהיה משהו רדיקלי. אם כבר עושים תערוכה, מה התערוכה זה כמו התיאטרון, שיהיה הכי טוב ולא סתם... זאת, הרבה פעמים אמנים אוונגרדיים, אתה רואה שהם מתאמצים להמציא, זאת אומרת, הם יושבים ואומרים, מה אני אעשה שיהיה אוונגרדי? ואצלך אני רואה הרבה שאתה גם, זה בא מתוך חוויות אישיות, נכון? הכל דרך מתוך... החיים שלי. ואמרתי לעצמי, מה המזל שלי השני? אז בין הדעת שאני לא שם, שלא עבדתי בגלריה אחת מסוימת. למה רציתי לגור בישראל? אמרתי שאני רוצה לגדל את הילדים שלי בישראל ולא באמריקה. ולא לגור באיזה לופט, שאני יכולתי לקנות 2 לופטים. ולא קניתי, כי הראש שלי לא היה בנדל"ן.
אולי היום הייתי קונה לופט במחיר שהיה, אבל זה שטויות, זה לא חשוב כל כך. שרצינו, זה אולי המקום לשאול את השאלה של למה חזרת לישראל, שרצינו לשאול, או כבר ענית למה חזרת, אבל מבחינת מבחינה מקצועית, בדיעבד, אתה לא מרגיש שזה... אני מרגיש... שיכולת להיות יותר בעולם, שזה כאילו פגע? אם הייתי חושב ככה, כן, אבל אני לא חשבתי ככה, כי אמרתי... כשבאתי לניו יורק, כולם רצו לעבוד איתי. אפילו פייס גלרי אמר לי פעם, הוא רוצה לעבוד איתי. ואמרתי לו, אני שמחתי מאוד. אז הוא אמר לי ש... אני צריך לגור באמריקה. ולא רציתי לגור באמריקה בשביל האומנות שלי. רציתי להיות חופשי באמנות שלי, אבל אם הייתי, אני מרגיש היום, אתה שומע? אני מרגיש היום, אם הייתי עובד עם גלריה, היו מגבילים אותי. כי את מייצרת פרודקט. פסלים זכוכית ואבן, דזיין כזה מסוים, ואנשים חושבים, רוצים לקנות, ואת צריכה לייצר להם סחורה כל הזמן. ואני היה לי מזל. אבל הייתה לך גם הצלחה מסחרית, בוודאי עם הכבשים, לא? אבל עבדתי קשה בשביל זה. אני בטוחה, ברור. לא, על הפסלים הגדולים. כן. היו לי כמה אספנים שבאמת עשיתי הרבה פסלים איתם. אבל הם לא שילמו לי הרבה כל כך, כי לא כמו היום שזה שווה. תראי, אדם שקנה אצלי פעם פסל גדול, עקדת יצחק, הוא מכר את זה בסוף, הוא היה גר בניו אורלינס. הוא קיבל 300,000 דולר בשביל הפסל הזה. אז הוא קנה ב-45,000 דולר. זה כבר אני מדבר על שנות ה-80. הייתי כל כך חופשי לעשות מה שבא לי, שאת רואה, יום אחד עצרתי את הכל והלכתי לעשות את הפסלים האלה, השטוחים, עקדות יצחק, בגלל זה שהבן שלי נהיה חייל. ב-82 הבן שלי כבר התגייס לצבא, היה מלחמת לבנון הראשונה. ראיתי שהילדים מתים, תראי שאנחנו גדלנו בישראל, זה היה, כמו שאמרתי לכם קודם, למען המולדת, את יודעת. כן. כי זה, זה היה השואה, אני זוכר את השואה, הרגו את כל המשפחה שלי באוקראינה, לא הכרתי אותם אף פעם. בפודולסק, פודולסק. רק פודולסק. שם אמא שלי באה מהשם. אתה מגדיר את עצמך אומן קונספטואלי? לא, הכל. הכל. באמת, הכל. יש תקופות של קונספטואליות, כמו דפי הטלפון, כמו האמנות בטבע. אבל, את יודעת, אני אומר לך את האמת, הסיפור הזה של ה... של... שהלכתי אחרי החיים של עצמי. ולא רציתי להתחיל לעבוד בשביל מישהו, אז אם אני יכול לעשות בשביל אני צריך לעשות פסלים בשביל לעשות מישהו. אז אני אעשה נעליים, הם מרוויחים יותר כסף. אבל היה לי הרבה כוח, ביטחון בחיים שלי, כי אבא שלי היה מאוד חולה. כשהייתי בן 14, הפסקתי ללמוד. אמרתי לאמא שאני הולך לעזור לכם. הייתי בן 16, הוא כבר מת. היה לו לחץ דם, אתה יודע, חלוצים. אתה יודע, היה חיים, בתל אביב היה כמו כפר קטן. אני עוד מעט 80, בשנה באוגוסט אני 79. אבל טפו טפו אתה ממשיך לעבוד. אני מרגיש טוב, אני בחור בריא. אבל מבחינת, באמת, ממה אתה שואל, כאילו מה, איך אתה מצליח? זה שלא ראיתי פשוט, איך אתה מצליח לשמור על החיוניות הזאת של האומנות, אני מתכוונת, של היצירה? אני אגיד לך למה. כי אני לא חייב לאף אחד שום דבר. ואני לא צריך להוכיח למישהו כלום. וכשבגיל 14 הלכתי לעבוד, קיבלתי כוח. כי אני החלטתי ללכת לבד לעבוד, לעזור להורים שלי. ואל תשכח, גדלנו עם השואה, להקים מדינה בשביל העם היהודי. באמת, היה מאוד חשוב. רפי לביא הרגשתי לא מסוגל היה להשתנות ולעשות
הוא תמיד רוצה להישאר אומן ילד, כאילו. אתה מבין? ואני כן, היה לי את הכוח לעשות את זה. כי לא הייתי תלוי באף אחד. ואמרתי, אני יכול לעשות פסל שלושה עיגולים במקום אחר כעבודה, בשביל להרוויח כסף לעשות את הדברים החדשים שאני רוצה. ואתה מגלה בחיים שלך את החשיבות של הדברים. באמת, אני גיליתי את החשיבות של החיים בחיים שלי, מה יותר חשוב לי. אז בהצלחה זה לא הדבר הכי חשוב. אבל קל לי להגיד כי הצלחתי. אבל לא הצלחתי מספיק אולי, ואם הייתי חי באמריקה אולי. כל האומנים אמרו לי, תישאר באמריקה, אפילו אשנברג. ואני לא הומו, אבל מסכן. לא, הוא נשק אותי כל כך וחיבק אותי עם הכבשים האלו, הוא ככה אהב את זה. אשנברג? כן. וטוומבלי, אתה גם היית מכיר? אני לא מכיר את טוומבלי. אבל כי לא ראיתי אותו בניו יורק, הוא הלך לגור באיטליה. אז כבר. כן, אבל אני יודע שיש לו חיים בחור גם, זה לא נורא, מה יש, יהיה מבסוט. ומבחינת קשרי עבודה, מה שהתחלתי לדבר על לונדון, אז מי... כלומר, זאת הייתה תקופה שהיית מנותק ממה שקרה בישראל, מבחינה אומנותית, היית... לא, תמיד היה קשר, כי אז לא היה... תראי, התקופה בישראל הייתה שאנשים כאילו בוגדים, מי שעוזב את הארץ, אבל זה היה אחרי שנות ה-70. כן. זה אחרי שרבין אמר, נפולת של נמושות. אבל אז חשבנו, אני ישראלי, אני בכלל רציתי לחזור לארץ אחרי שנתיים, שלוש. ובוקי נסע לארץ, והוא נסע לגרמניה, אני לא יודע לאן, הוא חזר לארץ, ואני נשארתי כי בינתיים... פגשתי את אשתי, את המערה שהייתה, ו... קיימת, ו... ונולדו לי שני ילדים, ולא היה לי אפילו אפשרות לצאת מהארץ, לנסוע, כי כמה הרווחנו בחודש אז כלום. הייתי שומע לילה בשגרירות קצת, הייתי... ואחר כך קיבלתי לעבוד יום אחד בשבוע בתור מורה, בקולג'. הייתי בסנטרל סקול וזה, והיו אנשים כמו ויליאם טרנבול, והייתי מבקר את הנרי מור. אז בכל זאת היו סיבות טובות להמשיך להיות שם, לא? מבחינה מקצועית היה מאוד טוב להיות שם. הייתה לי גלריה כמו אנלי ג'ודה, שעשתה לי הרבה טוב גם כן. והתפתחתי לאט לאט, כי היה יאנג ג'נריישן האנגלי, שלאט כל האנגלי סקול הזה. אבל הם, האנגלים לא נתנו לי, זה שאין לי פספורט בריטי, לא יכולתי להציג בתערוכות אנגליות. וזה דבר חשוב מאוד בחיים שלי. מה פה? כן, כי זה הכל חוקים, שאת יודעת. זה כמו עם עובדים זרים. את יודעת, אז... תערוכה אנגלית, למשל הייתה תערוכה בפריז ב-67 ואני הצגתי את ישראל אז. האוצר היה אז יונה פישר. הצגתי את ישראל וזכינו בפרס לפיסול. והאנגלים, אם האנגלים כל אחד קיבל בסטודיו אינטרנשיונל, זה מגזין חשוב, ואז כל... פעם כתבו עליי בעיתון, קניתי חמישה עיתונים. רק שיהיה לי על ידי שאני אראה את השם שלי בפנים, אתה יודע. ואז הלכתי ברחוב ואמרתי, מה, הם לא יודעים שאני כתוב עליי בעיתון? אני אראה לכם, מצאתי את זה. נשבע לי. כמה עצמאות. כן. סוף מאוד. יפה מאוד, כן. כך תקן את זה. כן, בסדר. אז התחלתי להגיד למה זה היה לך טוב. אז אני אגיד לך למה. היה בארץ קאנסל של אנגליה והייתי כבר נשוי עם אישה אנגליה ולילדים בריטים היו לי שניים. אז אמרתי לו, למה אני לא יכול להציג בתערוכות אנגליות? כי כל החיים שלנו זה רק היה אומנות אז. אוי ואבוי, אתה יודע, החברים שאני עזרתי להם לעבוד, למשל היה אייזיק ויטקין, הוא היה עושה עם חוטים כאלה דברים כמו שהנרי מור עשה, ואני חתכתי לו את זה. אז תבין, היינו חיינו כמו בקומונה כולם כמעט.
וחברים טובים, והכל היה נהדר. אז דיברתי עם... משתפורטי ועד קאנסי, ואמרתי לו, תראה מה קורה, הם כל אחד קיבל דף בעיתון, אני לא יכול להציג את הארוחה הבריטית, וזה היה, הפיסול האנגלי הצעיר היה מאוד חשוב עד בעולם, ואמרתי, אני כאילו עומד בצד. אז הוא אומר לי, למה אתה לא לוקח פספורט בריטי? הוא היה זוהי להציג אולי, אבל אנחנו, אני גדלתי פה בישראל, לגרש את הבריטים החוצה. הרגשתי שאני כאילו... I'm betraying, איך אומרים betraying? בוגד? אני בוגד בכל החינוך שלי. לא בוגד בישראל, אני בוגד בחינוך שקיבלתי, שהיה אצלי בלב. כי אני הייתי באנגליה, לא, האנגלים לא היו אויבים כבר, אתה יודע, אתה מבין את זה אחר כך. אבל ביתר זה פוליטיקה, אתה יודע. אבל בכל זאת בתקופה הזאת שחיית באנגליה... רגע, אז אני הגעתי, אז מה שהיה לי טוב, מה שעשה לי הכי טוב בחיים, אתם תחתכו מה שאתם רוצים, אני אספר לכם חופשי. מה שעשה לי הכי טוב בחיים, אני חושב היום, שלא יכולתי להשיג בתערוכות אנגליות. עשה לי טוב בגלל הסיבה שלא קיבלו אותי. אז הבנתי שאני לא שייך. אז אמרתי לו, הוא אומר לי, why don't you take a British passport? אמרתי לו, I grew up to kick the British out of Israel. And if I take the British passport, I will betray my upbringing. If it's just for business, I might as well take an American passport. But I felt I have to be myself. But על הדברים, תמיד זה היה חשוב לי הדברים האלו, ולא ויתרתי על כלום בדברים האלו. ולא יצאתי מזה. ולא עשה לי... ואז הגיע רובין, החיים זה הכל הפתעות, אתה יודע, זה יש לך פה ושם. ונסעתי עם האנגוס הזה, וגרנו בחדר מדרגות, מתחת למדרגות, של חבר שהיה לו חנות. סטודנט מאוסטרליה שלמד איתי ביחד שנה בלונדון. ומצאנו איזה מקום, מתנס כזה, בדאונטאון, באיסט וילג', אז היה ממש סמים וקושים לא קושים דווקא, כולם היו שם, אבל כולם היו, זה היה מקום של ביטניקים אמיתי, אתה יודע, אבל לא רומנטי, אתה יודע, כולם חיים בלהקה של, בעדר של כבשים, נכון? ושם חיו בלהקה של זאבים. שם אתה יכול לשחוט אותך. הייתה שם מסעדה נהדרת, קראו לה אודסה. תביאה שם מרק, אפונה, והיינו אוכלים שם, היה גינה גדולה, והיה שם בית ספר, וקיבלנו מקום לעשות את הפסל המודרן ארט. ועשינו שלושה מודלים גדולים, one to one, גודל אחד לאחד, והם קנו את הפסל הגדול הזה של הסגמנטים. שזה דבר מדהים, כלומר מבחינת קריירה. שהיה פנטסטי בשבילי. ואז כולם רצו שאני אשאר באמריקה, גלריות רצו לעבוד איתי, אבל אמרתי, אני לא, אין לי מה לעשות באמריקה. למה? כמו שאנגליה הרגשתי. מה, הרגשת זר? הרגשת לנו? ידעתי, אני ראיתי את הישראלים שחיים שם, את האומנים הישראלים ודברים כאלו. מכל האומנים הזרים, היו הרבה אומנים בריטים שם, שהתחילו את הפופ-ארט לפני אמריקה. היה מעניין, זה הכל, את יודעת. אתה אמרת על משהו לפני כן, שהוא נורא מעניין, שאמרת שראית את האמנים הישראלים, נניח, דיברנו על ניו יורק ולונדון והצלחה. אז זה יותר מוכר מביתי גם קצת, כן. שמה? שלא רצית להיות... לא, שהישראלים תמיד חושבים שמרכז העולם, ביצירה. אבל הרגשתי שמה שאנחנו עוד קבוצה של מאגרים בשביל האמריקאים. הנה אני. אתה רואה? זה דני קרבן פה. כולם פה.